התעוררתי, אני פתחתי את העיניים זה היה כמו להתעורר לתוך חלום. פשוט הרגשתי כאילו אני כבר לא לבד בחדר. עכשיו כל הזמן פשוט ניסיתי לזוז ושום דבר בגוף לא זז. ואני מנסה להתהפך ואני כלום חוץ מהעיניים שלי אולי לא מצליח לזוז. פשוט הלב שלי דפק בהיסטריה. לא הצלחתי להזיז כלום. ואז הדבר הזה פשוט הופיע. הרגשתי שאני נחנקת, לחץ בחזה על הריאות. צרחתי בראש. הרגשתי את עצמי צורחת בתוך הראש שלי ומנסה לקרוא לעזרה. אתה בטוח שמשהו מנסה להרוג אותך איפשהו במוח, אתה בטוח. זה החוסר האונים הכי גדול שאני אי פעם. זה להיות ממש כלוא בגוף שלך. התנועה הראשונית הזאת שאתה כן מצליח לעשות, אז היא כל כך חזקה, כי אתה כל כך נאבק עם עצמך ועם המוח שלך. הדבר הראשון שחשבתי זה, אוקיי, אז ככה זה שיתוק שינה. צורה מתאימה ביותר לקרוא לזה היא לדעתי סיוט אמיתי. הגבול בין החלום למציאות הוא כל כך מטושטש, שאתה מוצא את עצמך יושב ותוהה, באמת חלמתי את כל זה?